היום ננתח את הסטים של מנקי קיד ושל לגו חלומות של ינואר 2025. ללגו מנקי קיד יצאו שני סטים. הסט הראשון נקרא המכונה השממית של ארלנג. ניתן לראות שהסט מכיל מכונה גדולה ובתוכו נמצא ארלנג, את מנקי קינג והענן שלו, את מנקי קיד ורכב קטן, את טנג, הכלב השממי של ארלנג, וגנרלית שממית. כפי שאמרנו כבר בסרטון סיכום עונה 5 של מנקי קיד, ארלנג הוא חבר בבית המשפט השממי, ועליל לוחם בממד השממי. הוא מופיע בסדרה בפלשבק בעונה 4, ומופיע בסט של הממד השממי. הכלב השממי הוא חיית המחמד של ארלנג. בספר, המסע למערב, ארלנג הוא אחיינו של קיסר הג'ייד. בקיצור, נראה שמדובר בדמות משפיעה וחשובה בממד השממי, השאלה הגדולה היא, האם הוא יהיה אויב או חבר בעונה 6? ועל פי הסט, נראה שדווקא אויב. הסט השני נקרא, קיילין היצור האגדי. הסט מכיל לוחם שממי על ענן, את מנקי קיד, את מו ופיגזי עם איזה דוכן, ואת מי וסנדי רכובים על הקיילין. הקיילין מזכיר קצת את שומרי האריה מספיישל הפתיחה של עונה 2 וגם את האריה המכני שיצר MK. אנחנו חושבים ש-MK ייצור את הקיילין בעונה 6 כמו שהוא יוצר מכונות ורכבים עם המטה. אז על פי שני תמונות הסטים האלו, ניתן להסיק שלממד השממי יהיה השפעה רבה בעונה 6. ועל פי איך שהתמונות מציגות את המנקי קיץ נגד הלוחמים מהממד השממי, כנראה שהנבל יהיה קשור לממד השממי, אולי אפילו ארלנג בעצמו. החליפות של טנג, פיגזי וסנדי פחות אהבנו, אבל את של MK, מנקי קינג ומי כן אהבנו. קיים פחד שבגלל שבגל הסטים הזה יצאו רק שני סטים, שזו כמות קטנה מאוד, שאולי הסדרה תיגמר בקרוב. אנחנו מאוד מקווים שלא, אבל יש סיכוי לא קטן שמנקי קיד ייגמר בקרוב. מה לדעתכם יקרה בעונה השישית של מנקי קיד? מה חשבתם על שני הסטים האלה? האם לדעתכם הסדרה תיגמר בקרוב? ועכשיו לסטים של לגו חלומות. הסט הראשון נקרא סילון שלט המשחק של קופר. קופר בסט זה עם חליפה חדשה שנראית לא רע. הסילון נראה נהדר, החל מהצבעים והשימוש בשלט משחק כאלמנט בסילון ועד לצורה החלופית שלו שגם נראית טוב. יש בסט גם יצור סייבר. הסט השני נקרא איזי ובנצ'ורו ארנב המשחקים. בנצ'ורו נראה נהדר, ממש מתאים לאיזי ומשחקי ביותר. איזי החדשה נראית יותר טוב מבונה 2, אבל קצת יותר נצנצים היה הופך את החליפה ליותר טובה. בסט יש גם יצור חלום וסייברלינג. ניתן לראות שהסייברלינג מתחבר ליצור החלום, כנראה לצורך שאיבה של משהו שיש ליצור החלום. הסט השלישי נקרא מכונית המרוץ של מטאו וזי בלוב. הרכב נראה לא רע, הצבעים לדעתנו לא נראים טוב כל כך, אבל עדיין יופי של רכב. החליפה החדשה של מטאו נהדרת ופשוטה. בסט זה גם נחשף הנבל הראשי של העונה, די שוק. העיצוב פחות אהבנו, אבל הוא נראה נבל מסקרן ביותר. בסט יש גם יצור סייבר ששואב משהו מיצור חלום. סביר להניח שיצורי הסייבר שואבים אנרגיית חיים מיצורי החלום לאיזושהי מטרה כלשהי. הסט הרביעי נקרא מכונת הנמר של קופר ומכונית ההוט רוד של זירו. המכונה של קופר נראית ממש טובה והמכונית של זירו גם. בסט יש שוב יצור סייבר ששואב משהו מחולם. זירו נראה טוב, אהבנו את העיצוב. נראה שזירו הוא הסגן של די שוק. באופן כללי העיצוב הספרטיאני של יצורי הסייבר נראה טוב מאוד. לא ברור איפה לוגן וזוהי בגל הסטים הזה, אבל אנחנו בטוחים שנקבל אותם בגל הקיץ ומקווים שהם יראו טוב. באופן כללי העונה השלישית נראית בכיוון טוב עם העיצובים של הדמויות והנבלים. לדעתנו בעונה 3 יקומו יצורי סייבר שישאבו כוח חלום מיצורי חלום וחולמים על מנת להגיע לעולם העירות. מה דעתכם על הסטים האלו? ועל העיצובים של הדמויות, מה לדעתכם יקרה בעונה 3 של לגו חלומות? כתבו לנו, להתראות. מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, ואם נהנתם, אל תשכחו לרדת עכשיו כאן למטה וכמובן ללחוץ על הלייק ועל הסאב, זה מאוד מאוד יעזור, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, ועד אז, יאללה ביי.